שבוע שעבר התחלנו את הדין של טלית שאולה. אמרנו, אדם שהתפלל בנץ, בעניין ראשון. אני הגעתי למניין שני, הגעתי לתפילה בשעה 7, אין לי טלית. אני ניגש אליו, אני מבקש ממנו טלית בהשאלה. אז כמובן שבחפץ לב הוא נותן לי את הטלית שלו. ההלכה היא שאני יכול לקחת את הטלית, ללבוש ולברך. למרות שיש דין שטלית שאולה לא מברכים עליה, התורה אמרה, גדילים תעשה לך על ארבע כנפות כסותך. טלית שאני יכול לברך עליה, זה רק אם הטלית שייכת לי, אם אני הבעלים. אבל ברגע שהטלית שאולה, ההלכה היא שלא מקיימים איזה מצווה ואי אפשר לברך עליה. אבל כאן, ברגע שאני ביקשתי את זה מהבן אדם, והוא נתן לי את זה כדי ללבוש את זה לשם מצווה, אני אומר, מסתמה, זה היה מתנה על מנת להחזיר. הוא יודע את ההלכה. אמרנו לא להתעסק עם עמי ארצות שלא יודעים הלכות, בהמשך למה שאמר הרב שלפניי. אני מתעסק עם אדם שיודע ההלכה. אז מסתמה, הוא יודע את ההלכה שתלית שאולה, אני לא יוצא בה ידי חובה. אני אומר, כוונתו הייתה לתת לי את זה מתנה על מנת להחזיר, ולכן אני יכול לקחת את זה ולברך, למרות שהוא לא דיבר שום מילה. הוא נתן לי את זה בסתמה. דעת מרן בסימן תפרש נונחת לגבי לולב, אותו דבר בדיוק. נתן לי את זה בסתמה, אני יכול לקחת את זה, ללבוש ולברך ללא שום חשש. כל זה דיברנו שבוע שעבר. עכשיו נמשיך לעוד שלב. אני עכשיו מתפלל אצל אשכנזים, זה קורה הרבה פעמים, שניגשים אליך בחורים, הם לא לובשים ציצית, הוא כהן, רוצה לשא כפיו, הוא מבקש ממך את הציצית. אמרנו, לכתחילה לא לתת להם ציציות. למה? לפי דעת מרן השולחן ערוך, ברגע שאני אחר כך ארצה לחזור וללבוש את זה, אני צריך לברך שוב פעם. למרות שפשטתי את הטלית על מנת לחזור וללבוש, לדעת מרן זה מצווה חדשה שצריך לברך עליה. להלכה אנחנו פוסקים סבל נגד מרן ולא יברך. כל עוד שלא עבר חצי שעה לא לברך. אבל אתה נכנס למחלוקת. למה אתה נכנס למחלוקת? לכן לכתחילה שבא אליך הבחור אשכנזי, תפנה אותו שילך לבקש מאשכנזי את הציצית. למה? לאשכנזים הרמה פוסק שפשט על איתו על מנת לחזור ולא לופשו, לא יברך. אז להם אין שום בעיה, הוא סומך על הרמה שלא יברך. אבל אותי הוא מכניס לבעיה, תודה. לפי דעת מרן אני הייתי צריך לברך. לכן תפנה אותו שילך אליו ובקש ממנו. זה ההלכה. בלך התחילה, אלא מה? כדי לא לפגוע באותו בחור, אחרי התפילה כמובן, תחזור ותסביר לו יפה, שאתה תלמד אותו את ההלכה, שיש לך עם זה בעיה, שפעם הבאה ידע ישר לגשת לאשכנזים. טוב, עכשיו בוא נגיד בן אדם שלא ידע את ההלכה הזאת, נתת לו את הטלית. עכשיו אני לא מדבר עליך, אני מדבר על הכהן. האשכנזי הזה שלקח את הטלית, לברך או לא לברך, כאן יש לנו מחלוקת גדולה בפוסקים, להלכה אנחנו פוסקים ספק ברכות להקל, ואותו אשכנזי שלא יברך. מצד אחד יש לנו מגן אברהם שכותב לברך, אומר, מרן כתב, אדם ששואל טלית מצויצת, תברך עליה. אז הנה פה, שאלת טלית מצויצת, תברך, מה שלמדנו עד עכשיו. אבל התז כותב בשם הרש"ל שיש הבדל. כשאני שואל טלית מצויצת, אני מבקש ממך טלית בשביל להתפלל עם זה שחרית, כשאתה נתת לי את זה, אתה נתת לי את זה בשביל לצאת ידי חובה, לקיים בה את המצווה. אז אני אומר, אתה יודע שבטלית שאולה לא מקיימים את המצווה, מסתמה שהייתה כוונתך מתנה. אבל כשאתה נותן את זה לאשכנזי, זה לא בשביל לקיים את לצאת ידי חובה ציצית, אלא רק לכבוד ליחסות שלא יראו אותו העם. אם כן, מסתמה, בעל הבית לא הקנה לך את זה מתנה על מנת להחזיר, זה רק לבישה לשם כבוד. ולכן, ברכי גוונה, ההלכה היא שלא מברכים, חזר להיות דינו כטלית שאולה, שאי אפשר לברך עליה. אז הדוגמה הזאת, זה בדוגמה הזאת שהבאנו בכהן, זה יכול להיות גם שנתתי לו את זה בשביל לעלות לתורה, הכל כרי גוונה, כשהלבישה היא לא לשם מצווה, אלא למטרה אחרת, ההלכה היא שלא יברך. כך פוסקים השבות יעקב, דרך החיים, הבן איש חי,
הקף החיים. אלא אם כן, הוא אומר לבן אדם, תקנה לי את זה מתנה על מנת להחזיר, והוא לובש את זה לשם מצווה, הנה כן המשה יברך. אבל בדרך כלל המציאות היא לא כך. הוא עכשיו מהר צריך להזדרז לעלות לדוכן, אז הוא לוקח ממך את זה מהר ולא לוקח. לכן במקרה כזה, ההלכה היא כמו שאמרנו, לא לברך. עכשיו, שנייה, רגע. יש עוד דבר. יש דבר נוסף, זה גם כן הלכה שהיא מאוד מצויה. אתה מגיע לבית הכנסת, אין לך תלית גדול, אז אתה ניגש לטבע. בדרך כלל בכל בכנסת יש ציציות, תליתות של בית הכנסת. אני רוצה ללבוש את התלית של בית הכנסת, תפילת שחרית, זאת אומרת אני לובש את זה לשם מצווה. ההלכה היא, כאן זה הלכה שהיא מוסכמת, שאפשר לברך עליה בלכתחילה. שימו לב טוב, אני מדגיש, הוא לובש את זה לתפילת שחרית, הוא לובש את זה לשם מצווה, לא כדי לעלות חזן. בחי גוונה, דעת האחרונים שאפשר לברך על זה, ויש לזה שתי טעמים. העלי הרבה כותב שהטעם הוא מכיוון שהדין שלה כתלית השותפין. מרן כותב, תלית של שותפין אפשר לברך. התורה אומרת, על כנפי בגדיהם, לא צריך שהבגד יהיה שייך רק לבן אדם אחד, גם אם זה בגד של שניים, אפשר לברך עליה, כמובן שזה על דעת השותף השני, מותר לברך. גם כאן, תלית של בית הכנסת, זה שייך לכל הציבור, תלית השותפין, אפשר לברך עליה. סיבה שנייה, כותב בספר בסידור דרך החיים, שהתלית הזאת, כשאני מקדיש תלית לבית הכנסת, מסתם הייתה כוונת המקדיש, שכשעסקים גם משנה בורה, גם הקף החיים, ושאר אחרוני דורנו. אלא מה? איפה מתחיל הבעיה? כשאני עכשיו מעלה חזן, יש לו שרבולים קצרים. אז הוא לוקח תלית של בית הכנסת, הוא שם עליו את התלית בשביל לחסות את המרפקים. בסדר? או הוא עולה לתורה. לאשכנזים יש מנהג, שכשהם עולים לתורה, המנהג הוא לא לברך. הסיבה היא, העולם סומכים על דעה שהובאה בביאור הלכה. ביאור הלכה מביא שערי אפרים, שכותב שהלבישה, כשהיא לא לשם מצווה, אלא רק מפני הכבוד, לבישה כזאת התורה לא מקיימים במצווה. כסותך אמר חמנה, ולא כסות של שהיא לא לשם לבישה, ופטור. זה מנהג העולם. אכן, תסתכל, תעקוב אחרי האנשים, אלה שלובשים, החזנים, שלובשים את התלית בשביל לחסות המרפקים, בדרך כלל האנשים האלה לא מברכים מהסיבה הזאת. אבל שימו לב טוב, זה מנהג העולם ויש להם על מה שיסמוכו. אבל אתה, שאתה בן תורה ואתה יודע הלכות, אם אתה שואל אותי מה יותר נכון, היותר נכון הוא תכוון לבישה לשם מצווה ותברך עליה. כי בפוסקים, כל האחרונים, כולם כתבו שכשאדם לוקח תלית של בית הכנסת ועולה עם זה חזן, תברך עליה. אלא מה? אמרנו, מנהג העולם לא כך, ויש להם על מה שיסמוכו, חיפשו איזה טעם ככה, מצאו איזה משהו לא. אבל אם אתה שואל אותי עכשיו, אתה רוצה לנהוג כדת וכדין לפי ההלכה, תנהג כדת הפוסקים, כשאתה לובש תלית בשביל לעלות חזן, תכוון לבישה לשם מצווה, ואז תוכל לברך עליה. אלא מה? בדרך כלל שמעלים אותך חזן, כל הציבור מחכים, עכשיו הוא יעשה התעטפות, עטיפת הישמעאלים, לא צריך עטיפת ישמעאלים. לפי ההלכה, אתה תלבש את זה רגיל, תברך, אשר קידשנו מצוותיו וציוונו להתעטף בציצית, תלבש את זה רגיל על הכתפיים ותעלה מיד חזן. כל העניין של עטיפת הישמעאלים, אנחנו חוששים לחומרה שעטיפה זה לא עטיפת הישמעאלים, אלא עטיפת הגוף, גם על זה אפשר לברך, להתעטף בציצית, וזה מה שאנחנו פוסקים מעיקר הדין, וזה גם, התימנים נוהגים את זה אפילו לכתחילה, לכן, במקרה הזה, כשאין לי זמן לעשות עטיפת הישמעאלים, תעשה את זה בצורה כזאת, ואז תוכל לברך. זה ההלכה. מה? הוא חזן, מה הוא שמו עליו? שמו עליו שיברך, להתאסף בציצית. אבל השאלה, כן, אם הוא נמצא במקום שהוא יכול לברך, שיברך. ערבית. שלא יברך, מה השאלה? מה אתה רוצה, באמצע ערבית יברך? לא, בלילה מי מברך? זמן ללילה לא זמן ציציתו. כן. טוב, הלאה, אנחנו ממשיכים בסעיף הבא. סעיף ד' כותב מרן,
מותר ליטול תלית חברו ולברך עליה, ובלבד שיקפל אותה עם מצאה מקופלת. אגב, הוא הדין לתפילין, אבל אסור ללמוד מספרים של חברו בלא דעתו, דחשין השם יקרא אותם בלימודו. מן כאן ממשיך באותו נושא, רק עניין אחר, שימוש בתלית של חברו ללא רשות. אני נכנסתי לתפילת שחרית, אין לי ציצית. אני רואה תלית מקופלת על השולחן. התלית הזאת, אני יודע בבירור, זה שייך לאיזשהו תלית פרטית של בן אדם. הוא לא נמצא פה. האם מותר לי לקחת את זה וללבוש? דעת מרן השולחן ערוך, מותר לך ללבוש, ואתה יכול גם לברך עליה, למרות שלא שאלת אותו רשות, וקיים אלן שואל שלא מדעת גזלנה, וכאן אני אומר שזה שונה. למה? כיוון שזה חפץ של מצווה, יש לנו עומדנה, שחזל אומרים בפסחים בדף ד', מיכל לאיניש דלעביד מצווה בממונה. אז אני אומר, מסתם היהודי הזה יש לו לב חם למצוות, הוא שמח שמקיימים מצוות בממון שלו, אני אומר, הוא נתן לי רשות, אם כן, זה שואל מידה, זה אותו דבר, אומר הרמה, לגבי תפילין, אתה יכול לקחת תפילין של חבר שלך וללבוש, בלי לשאול אותו רשות. עד כאן, הסברתי לכם מה כתוב בשולחן ערוך. עכשיו אני אסביר לכם, למה לא כדאי לסמוך על זה הלכה למעשה, לא בתלית ולא בתפילין. תיזהרו לא לסמוך על הדברים של השולחן ערוך. נכון, אתה כבר הגעת לבן אשך, הגעת איתי לסוף. אני עכשיו אלך איתך שלב שב, נגיע גם לבן אשך, ואני אסביר לך למה לא כדאי לסמוך על זה להלכה או למעשה, למרות שזה הלכה פסוקה בשולחן ערוך, לא כדאי. דבר ראשון, אני אחלק את זה לשניים. דבר ראשון, מי שבא ורוצה לסמוך על השולחן ערוך, כן, יש אנשים, הוא צמוד לספר. מה כתוב? זהו. אתה רוצה לסמוך על הדברים של השולחן ערוך? אין שום בעיה. האחרונים כתבו שיש 5 תנאים מתי אפשר לסמוך על השולחן ערוך ולקחת תלית בלי רשות. אתה צריך לזכור עכשיו, ואני אסביר לכם את כל 5 תנאים, ואתה צריך לזכור את כל מה שנדבר עכשיו בשיעור. הכל הוא צריך לזכור בעל פה. לפני שהוא לוקח את התלית, הוא צריך להעביר את כל 5 תנאים בראש שלו. אם יתקיימו כל 5 התנאים, הוא יכול לקחת. במציאות, מי זוכר? אשרי המאמין, בסדר? זה סיבה ראשונה למה לא מומלץ לסמוך על ההלכה הזאת. סיבה שנייה, זה מה שאתה אמרת היום, בדרך כלל רוב העולם מקפידים שלא ישתמשו לא בתפילין שלהם ולא בתלית, בפרט בקיץ שאתה מזיע, יפה. לכן זה עוד סיבה למה אי אפשר לסמוך על ההלכה הזאת למעשה. עכשיו אני ארחיב יותר את הדברים. אני אעבור לחלק הראשון. אמרנו יש 5 תנאים. השולחן ערוך שהתיר לי להשתמש בתלית של חבר שלי, אומר רבנו ירוחם, גם הראש כותב כך, התנאי הראשון, אם מצאת את התלית מקופלת, מצאתי את התלית מקופלת על השולחן, כשאתה מחזיר את זה, אתה צריך להחזיר את זה מקופלת כמו שהיא הייתה, בסדר? אם אני, הנה אני, טוב, צודק. טוב, עכשיו ככה, בוא אני אתאר לך, אתה שמת בבוקר את הטלית שלך מקופלת על השולחן, למחרת אתה בא, אתה מוצא אותה ככה מבולגנת, אדם מקפיד על זה, יפה. עכשיו מה קרה? בן אדם שלבש את זה, כיוון שאני, זה לא היה על דעתי, כיוון שאני מקפיד, אני אם הייתי יודע מראש שאתה תעשה את זה, לא הייתי נותן לך רשות להשתמש. אם כן, אותו בן אדם, זה, סליחה, זכותי לשים על השולחן, השולחן הזה לא פרטי של אף אחד, זה שולחן ציבורי, זכותי המלאה לשים את זה על השולחן, אתה רוצה להשתמש, אין שום בעיה, תקפל את זה בחזרה. זה שאתה מחזיר את זה מבולגן ככה, וכל בן אדם נורמלי מקפיד, ואם כן, כשהוא נתן, לקח את זה, למפרע התגלה שזה היה שלא על דעתי, זה גזל גמור, כל מה שהוא לבש גזל, מצווה הבאה בעבירה, והברכה שהוא ברך, לא רק שהיא ברכה לבטלה, בוצע ברך, נעץ השם, לכן חייב להחזיר אותה מקופלת, וזה מה שמרן פוסק לנו בשולחן ערוך, שחייב לקפל. עכשיו שימו לב טוב, מה זה לקפל? גם בזה יש הלכות.
פרי מגדים כותב שאני מקפל, אתה צריך ביום חול לקפל את זה כפי סדר קיפולו הראשון. אם אתה תקפל את זה לא לפי הסימונים, בסדר אחר, אנשים מקפידים על זה. ואם הוא יודע מראש שאתה תלך תעשה לו את זה, הוא לא היה נותן לך רשות להשתמש. שוב פעם, בעיה של גזל. רק בשבת, שם יש לנו את ההלכה הידועה בסימן שין ב' סעיף ג', שתלית מקפלים אותה שלא כסדר קיפולה הראשון, אז כשהוא ישאיל לך את זה, מסתם הייתה דעתו שתקפל את זה כפי גדרי ההלכה. אז בשבת אין שום בעיה, תקפל אותה לא כפי סדר קיפולו הראשון. אבל ביום חול חייב לקפל אותה כפי סדר קיפולו הראשון. זה תנאי ראשון. תנאי שני, אתה רוצה לקחת תלית של חבר שלך בלי רשות, אין שום בעיה. כל היתר הוא נאמר רק באקראי באלמה, לא בשימוש קבוע. תתאר לך מצב שבן אדם בא אליך יום אחד, ביקש ממך את התלית והתפילין, נתת לו את זה בשמחה. עכשיו הוא קלע, אתה יש פה בן אדם טוב, יאללה בוא נרכב עליו. מה אני צריך כל בוקר לסחוב תלית ותפילין? יפה, יש לי בחינם, הוא מתפלל במניין נץ, אני מגיע למניין שני, כל יום הוא בא, נוחה מזה. לכן אומרים הפוסקים, תלית, אתה יכול לקחת תלית של חבר שלך או תפילין, אין שום בעיה, פעם ב. לא לעשות את זה בקביעות. מה זה נקרא פעם ב? כותב בספר מקור חיים של בעל החוות יאיר, פעם בחודש, כך משמע מהגמרא בבא מציעא, שזה נקרא אקראי בעלמא. יש באשל אברהם מבוצ'אץ', הוא כותב שהכל לפי העניין, הכל לפי עומדנה, הוא לא נותן לזה הגדרה מדויקת, אבל בספר מקור חיים שקדם, הוא היה לפני 300 שנה, הוא כתב הגדרה מדויקת. פעם בחודש אתה יכול לקחת תלית של חבר שלך בלי רשות, יותר מזה אסור. הלאה, זה תנאי שני. תנאי שלישי, אומר המהרש"ל, תשתמש בזה באותו מקום. זאת אומרת, אתה עכשיו בבורחוב אין מניין לתפילת שחרית בשעה שבע, אז הוא הולך למוסיוף להתפלל עם זה תפילת שחרית, זה אסור. למה? בן אדם מקפיד שלא ייקחו לו את הדברים שלו, יוציאו את זה. כבר שבן אדם מוציא את זה, אתה מפחד, לך תדע אם יחזיר, לך תדע אם יקרה. כשאתה משתמש פה, אז זה תחת פיקוח. לכן, אסור לך להוציא את זה מפה בשום פנים באופן. דרך אגב, אם הוא הוציא את זה, עבר על כמה איסורים. דבר ראשון, גזל, משהו לבש. כי לא קיבלת את זה על דעת, כן. דבר שני, הברכה שבירכת, ברכה לבטלה, בוצע ברך נעץ השם. בעיה שלישית, הוא עבר על תקנת הקדמונים. יש בהרמה, בחושי משפט, בסימן קוף סמך ג', הוא מביא שם את דברי הכל בו. והוא כותב, אדם שמוציא תלית או מחזור מבית הכנסת ללא רשות הבעלים, עובר על תקנת הקדמונים. כמו שיש לנו חרם הקדמונים, שחרם דרבנו גרשום, הקדמונים תקנו כמה וכמה תקנות, שמי שעובר עליהם זה נקרא שעובר על תקנות הקהל. ביום כיפור אנחנו מתוודים, עברנו על תקנות, מה זה? תקנות הקהל זה זה. אז בנוסף למה שהוא עבר על גזל וברכה לבטלה, הוא גם עבר על תקנת הקדמונים, וצריך להיזהר בזה מאוד. יש אנשים, אני לא יודע למה, הם מורים לעצמם היתרה. יש לפעמים ספרים ששייכים לבית הכנסת. זה לא משנה אם זה מופקד, מושאל, או נתרם לבית הכנסת. הוא צריך עכשיו ללמוד בספר הזה, הוא בא, מוציא את זה מבית הכנסת, לוקח את זה הביתה לכמה ימים, לומד בזה, אחר כך כמובן הוא צדיק, הוא מחזיר את זה, כן, חס שלום, שהוא לא גוזל. אבל זה גזל גמור, זה דבר ראשון. דבר שני, זה הוא עבר על תקנת הקדמונים. אומר חסד לאלפים, תורה כזאת, זה מצווה בא בעבירה, הקדוש ברוך הוא לא חפץ בלימוד תורה הזה. עדיף יותר שהיה יושב בביתו, יושב בתל, מאשר יושב ולומד בספר שהוא גזול. ולכן, אם הגבאי מרשה לו, מותר, ודאי, אין שום בעיה. הגבאי יש לו סמכות לתת רשות להוציא מבית הכנסת, אבל ללא רשות זה צריך מאוד להיזהר. בנוסף לכך, גם אם לא כתוב שאסור, אם כתוב לא להוציא אז עוד יותר, זה מוסיף חטא על פשע. אבל מה? כן, כן, גם אם כתוב על מנת לא להוציא מבית המדרש, לגבי יש לו כוח לזה, אבל ברגע שלא כתוב כלום, שוב פעם, גם אם לא כתוב שאסור להוציא, ההלכה היא, אמרנו, זה תקנת הקדמונים שלא להוציא, זה כאילו כתוב על מנת שלא להוציא, גם מי שתורם בסתם. לכן צריך מאוד להיזהר גם בעניין הזה. טוב, נחזור לעניין שלנו. אז אמרנו, רגע, אמרנו כבר שלושה תנאים, כן? אמרנו, תנאי ראשון,
בשביל להשתמש בטלית בלי רשות, אני חייב לקפל אותו בחזרה. תנאי שני אמרנו, להשתמש אך ורק בבית הכנסת. תנאי שלישי, מה אמרנו? דרך כיפולו. באקראי באלמה, פעם בחודש, לא יותר מזה. הלאה, תנאי רביעי, מכילה, אני לא רוצה לאבד את הרצף, שנייה. תנאי... תנאי רביעי, אמרנו שלושה תנאים. עכשיו, תנאי רביעי. אומר הפרי מגדים, זה בתנאי שהבן אדם בעל הטלית לא נמצא שם. דיינו, מתי אני יכול לסמוך על בן אדם? נסלם, אני חלה ליניש, ללוי נצא לממונה. הוא לא נמצא פה. אני לא יודע, מרשה, לא מרשה. אני אומר, מסתם מה הוא מרשה. אבל בן אדם שנמצא פה בבית הכנסת, ודאי שאתה צריך לבקש. בוא תתאר לך מצב, שמת בסוף תפילת שחרית, שמת תלית ותפילין על השולחן, הלכת לעשות לך קוסטי, אתה חוזר, אין תלית ותפילין. מה, אתה תזעיק, משטרה, מחבש, מה קרה? פתאום אתה רואה בן אדם צדיק יסוד עולם, הוא לבש את הטלית והתפילין שלך, והוא יושב ומתפלל בדבקות. זה ודאי, דבר שאדם מקפיד עליו, לכן אומר הפרי מגדים, אם הבן אדם נמצא פה, זה כמובן, אתה לא יכול להטרים אותו בלי לשאול. ודאי, ודאי. אני אומר, מומלץ למחול, כן, תמיד מומלץ להיות בן אדם טוב, אבל ברגע הראשון שאתה רואה את זה, כל בן אדם נורמלי, מה זה צריך להיות? זה מכעיס, אבל כמובן אדם צריך להעביר על מידותיו. טוב, הלאה, תנאי חמישי, ניחא ליליני זה כשאני לא פה. אני לא פה, אז אני אומר, מסתם מה אני מרשה לך, אבל כשאני פה תשאל אותי רשות, מה אתה לוקח? אמרתי, לא, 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 פעם בחודש שאני לא פה. הלאה, תנאי חמישי ואחרון, כותבים הפוסקים, כשאתה לוקח תלית בלי לשאול רשות, אתה חייב להחזיר אותה כמו שקיבלת, דיינו לשמור עליה, שלא תיקרע, אלא תלית, שהציציות לא ייקרעו, ושלא תתלכלך. יפה, ואם נקרע תלית, תדע, אתה צריך ללכת, לעזור שתתפור, קנה לו חדש. וגם אם תשאיר כסף לבן אדם, תשלם לו, לא עוזר כלום, כי עם הכסף הזה הוא לא יכול מחר להתעטף. אתה צריך לקנות לו ציצית חדשה, ולדאוג שעד תפילת שחרית מחר בבוקר, הציצית תהיה בידו. בסדר? לא משנה, תקנה ציצית חדשה, תשאיר אותה איפה שזה היה, מקופל, בצורה כזאת. ואז זה לא בעיה שלי. אני החזרתי את זה למקום שזה היה. זה שיש פה עוד גנבים, לא בעיה שלי. טוב, עד כאן סיימנו חלק אחד. רגע, רגע, אתם, יש לכם היום הרבה מאוד שאלות. שנייה, רגע, רגע, רגע. אני בכוונה, שנייה, אתן לכם לשאול את השאלות בהמשך. אני עד כאן הסברתי לכם חלק אחד, רגע. אני עכשיו הסברתי לכם מה כתוב בשולחן ערוך. אז בשולחן ערוך כתוב שמותר לקחת ציצית בלי לשאול רשות. והרמ"א מוסיף שגם תפילין מותר לקחת בלי רשות, אבל כל זה עם כל חמשת התנאים האלו. אם החסרת אחד מחמשת התנאים, זה גזל גמור. בסדר? אז נזכור טוב את כל החמישה. עכשיו, מכיוון שמסתם הבן אדם לא יזכור את כל חמשת התנאים האלה בעל פה, אמרתי אל תיקח. עזוב, לא להתעסק עם ההלכה הזאת, זה יותר מדי מסובך. זה סיבה ראשונה למה לא לקחת. עכשיו, סיבה שנייה, לפני שאני אמשיך, מה כבודו רוצה? שידוע, כל מי ששם את הטלית והתפילין שלו בטבע, כן, יפה. כל מיני דרווישים באים לוקחים וחידים. יפה. יפה, אז כינית אותם בשם שבאמת הם ראויים לי כרקח. זה יפה, אז בוא אני אדבר על זה בהמשך, בסדר? מה שאתה מדבר, כף החיים נוגע בנקודה הזאת, ואני אדבר על זה בהמשך. שנייה, לאט לאט. עכשיו אני אסביר לכם עוד דבר מכיוון אחר, למה לא כדאי לסמוך על ההלכה הזאת, הלכה למעשה. שנייה, רגע, רגע. יש, הפוסקים כותבים כך, אני בא לבן אדם ואני מבקש ממנו את הטלית שלו. יפה? אני נותן לו, אני אומר לו, יש לך פה טלית מקופלת. אתה מרשה לי לקחת את הטלית? הוא אומר לי, אני לא מרשה לך. הוא מקפיד. בן אדם שמקפיד על הטלית שלו, אני יכול לקחת את זה או לא? מה? אתם אומרים ככה, בצורה גורפת, שלא. מה? יש אפשרות אחרת? יש אפשרות אחרת, בוא תשמע עכשיו. עוד הפעם, בן אדם שאני יודע שהוא קפדן. אם הוא קפדן, לך! בסדר?
לא, הוא שם את זה על השולחן והוא קפדן. יפה, בסדר? יפה. עכשיו, אני מותר לקחת את זה או לא? אז ההלכה היא כמובן שלא. כל מה שאני אומר, אני חללי נשתלי מונה, זה בסתם, אני לא יודע, כן או לא, לא מכיר אותו, אני אומר בסתם, הוא בן אדם טוב. אבל אם אתה יודע שהוא בן אדם קפדן, שרק אתה נוגע לו באיזה משהו, הוא קופץ עליך כמו נמר, אז בן אדם כזה, לא תיגע בו יד, זה ודאי. כך משמע מרבנו פרץ, כך משמע מהמורדכי שמרן מביא אותם בבית יוסף, כך פוסקים למעשה גם הפרי מגדים, גם רבי חיים פלאג'י, הכף החיים והבן איש חי. בסדר? עכשיו שימו לב טוב. למה אני מדגיש לכם את זה? יש דעה של שתי פוסקים קדמונים שהיא לא נפסקה להלכה. יש רבנו מנוח, הוא היה ראשון. ויש גם שוט בנימין זאב. הוא היה מחכמי ספרד בזמן הגירוש לפני 500 שנה. קראו לו הגאון רבי בנימין בן מתתיה. הוא גלה מספרד ליוון, הוא היה אב בדין בעיר ארתה. הם שתיהם כותבים חידוש עצום. אם הבן אדם נמצא פה, בא לתלית. אני שואל אותו, אתה מרשה לי לקחת את התלית? אומר לו, אל תיקח, אני לא מרשה לך. הם צוברים, תיקח את זה, תתעטף ותברך, אל תשאל אותו. למה? ניחא לאיניש, תלוין נמצא במונה, בתוך הלב שלו הוא מרשה. יצר התלבש עליו ואמר לו להגיד לך לא, אבל בלב שלו הוא מסכים. כך הם סוברים. כן, כמו זה שלא רוצה לתת דת, מקים אותו עד שיאמר רוצה אני, אותו דבר בדיוק. וזה שוב פעם דעה שלא נפסקה להלכה. בסדר? זה סתם אמרתי לכם את זה בשביל שתהנו לשמוע עוד דעה מעניינת בפוסקים, אבל זה לא נפסק להלכה. האחרונים לא קיבלו את השיטה הזאת, מכיוון שאמרנו, המורדכי ורבנו פרץ לא הסכימו עם זה, מרן הביא את השיטה הזאת שהמורדכי ורבנו פרץ, מרן לא הביא את רבנו מנוח, ולכן האחרונים הסכימו שאסור בשום פנים, אם אתה יודע שהבן אדם קפדן, אסור לך לגוע בתלית שלו, יפה מאוד, ולכן, כותבים האחרונים, אתה היום לא יכול לבוא, ולסמוך על הדברים של השולחן ערוך כל כך בקלות. למה? היום רוב העולם מקפידים שלא ילבשו את הטלית שלהם וגם לא ילבשו את התפילין שלהם. למה אנשים מקפידים? יש לזה הרבה סיבות. פעם אנשים לא היו סטניסטים כמו היום. היום אנשים יותר חלשים, ממילא הם יותר עדינים ויותר סטניסטים. לכן היום המציאות היא שאנשים מקפידים. אלא מה? בשולחן ערוך כתוב שלא מקפידים. אבל את המוחש לא יוחש, אתה לא יכול לבוא וללכת ראש בקיר להגיד לא, בשולחן ערוך כתוב שאנשים לא מקפידים, אז אני לא מעניין אותי שום דבר. ההלכה היא שאתה כן צריך להתחשב בדעת האנשים כפי שהיא היום בדור שלנו, והיום המציאות היא שרוב האנשים מקפידים. לא יהיה אלא ספק, ספק גזל. ספק ברכה לבטלה, זה ודאי שאתה צריך להחמיר בזה. ומצינו כבר שגדולי האחרונים נגעו בבעיה הזאת. יש לנו את הגאון רבי חיים פלאג'י בשו"ת לב חיים. הוא כותב שהמנהג החכמים בעירו לא לברך על טלית שאולה. הוא מביא, למרות שמרן כותב שאפשר לברך, הוא מביא כמה סיבות. אחד מהסיבות זה הסיבה הזאת, אומר מסתמה אנשים מקפידים שלא להשתמש בטליתות שלהם. גם ערוך השולחן, הוא כותב שערוך השולחן, הוא כותב שיש להתיישב, הזה, גם ספר שולחן הטהור מקמרנה, גם הבן איש חי שהזכרתם אותו מקודם, אומר חזין, אנחנו רואים בעיניים שלנו שרוב האנשים מקפידים, ולכן אסור ללכת לגבאי, לבקש ממנו תביא לי טלית ותפילין של פלוני אלמוני, אלא אם כן אתה יודע בבירור שהבן אדם הזה לא מקפיד. ומסיים הבן איש חי, גם אנוכי מכיר בעצמי שאני מהאנשים שמקפידים בזה, והטעמים שונים. כך כותב הבן איש חי. מה זה הטעמים שונים? יפה. זה מסתם שהבן איש חי הקפיד בקדושה של התפילין שלו, שלא יחשבו מחשבות זרות עם התפילין שלו, לכן הקפיד בזה. אבל לא משנה, הבן איש חי הקפיד, יש את הסיפור הידוע עם האור החיים הקדוש, התפילין שלו, אותו אחד העשיר שקנה אותם, פרח זה. טוב, זה שוב פעם, סיבות שלהם. הסיבות של בן אדם נורמלי זה מטעמי היגיינה, ולכן הלכה למעשה
היום, כותבים האחרונים, לא מומלץ לקחת לא תפילין ולא תלית של מישהו אחר, אלא אם כן, אתה יודע בבירור, שהבן אדם לא מקפיד. היום, בכל הבתי כנסיות, למה לך לקחת ציצית של בן אדם? יש בטבע ציצית של בית הכנסת, למדנו מקודם, תלית של בית הכנסת, אתה יכול ללבוש ולברך עליה, לכתחיל על לא שום פיקפוק, אז תיקח את זה, למה לך? יש היום גם בהרבה בתי כנסיות גמח תפילין, גמח תפילין, שוב פעם, תיקח את זה, תברך על זה, זה לכתחילה. אני לא אומר שזה לכתחילה שבלכתחילה, אבל כשבן אדם נקלע, אין ברירה, הוא לא יודע, נסע לעיר אחרת ונתקע שם. בסדר? אז תסמוך על הגמח, למרות שאני לא יודע, תפילין שם כשרות, לא כשרות, אתה לא יכול לדעת מה הגמח הזה, מי מנהל אותו, אם הוא יודע את ההלכות, אבל כשאין לי ברירה, אני סומך על חזקה. בסדר? מצוין, לא יודע, שמה זה אבדות, אני לא בטוח שהתייאשו, לא, עזוב, גמח של בית הכנסת, זה מצוין, אז למה לך להתעסק עם כל הבלגן הזה של שאול שלא מדעת? טוב, זה נקודה אחת. מה התפקיד הראשון של הגבא שנכנס לתפקיד? מצוין. וכמה גבאים אתה כאלה אתה מכיר? אבא אמר, טוב. הלאה, עכשיו יש עוד בעיה. עוד בעיה, למה היום קשה מאוד לסמוך על הדברים של השולחן ערוך. אתה נגעת מקודם בנקודה נכונה. היום בדרך כלל אנשים לא משאירים תלית ותפילין על השולחן. יש היום שמים בארון, אז יש כאלה שמים בתיבה, יש כאלה שמים בארון מתחת הארון קודש, יש כאלה היום עם שולחנות נפתחות שיש לו תא, יפה. אומר הקף החיים, אם יש תלית ותפילין שמונחים בתוך ארון סגור עם הנעול, אסור לך ללכת לגבאי ולבקש ממנו מפתח, למה? אם הוא שם את זה בארון סגור, זאת אומרת שהוא מקפיד שלא תשתמש לו בתלית והתפילין. אז אם כן, היום איך אתה יכול לבוא ולסמוך? שולחן ערוך דיבר כשהתלית והתפילין מונח על השולחן. אבל היום שמניחים את זה בארון סגור, אסור. עכשיו, תגיד, מנעול, לא מנעול, לא. אין הבדל אם יש מנעול או אין מנעול. עצם זה שהוא שם את זה בארון סגור, מקום שמור שלא ייגעו לו בזה. זה בדרך כלל המחשבה של האדם, ולכן צריך להיזהר בעניין הזה ש... לא לנגוע, רק בשביל להמחיש עד כמה העניין הזה חמור, יש יפה ללב. הבן של רבי חיים פלאג'י, הוא היה לפני 100 שנה, הוא כותב, אפילו אם לקחת תלית מבן אדם, בסדר? אתה פה, שאלתי אותך רשות, נתת לי את התלית שלך, בחפץ לב. הוא אומר יפה ללב, אל תברך על זה. למה? יכול להיות שהוא מקפיד, והוא נתן לך את זה מאי נעימות. ואז הברכה שלך, ברכה לבטלה. לכן אומר, אל תברך. ציצי ליעזר פוסק אותו להלכה. למרות שאני לא יודע אם זה נפסק להלכה או לא, קשה מאוד על דין כזה שפשוט בשולחן ערוך, באחרונים, יפה ללב הוא יחידה. רק מה, למה אני מביא אותו? לחוש, זאת אומרת, אפילו כשהוא נתן לך רשות, יפה ללב אומר, אל תברך. אז אתה בלי רשות רוצה לבוא ולברך? לכן אמרנו שכדאי מאוד לא לברך, לכן סבא עליו השלום, אמרנו כבר שהוא היה מקפיד מאוד בהלכה הזאת, לא לקחת תליתות מהאנשים. לא רק שלא מדעת, גם מדעת האנשים, לעולם לא הלך וביקש תלית בהשאלה, מהחשש הזה שאנשים לא נותנים בלב שלם, ויש גם בעיה, אמרנו עם הארץ, הוא לא יודע הלכות, אז הוא לא נותן לך את זה מתנה על מנת להחזיר, הוא נותן לך את זה בהשאלה, בהשאלה אתה לא מקיים מצווה בכלל. ולכן, למעשה, ירא שמיים, יתרחק מכל העניין הזה. טוב, עד כאן, תלית ותפילין. מה זה? נתן לו רשות. נו, אז זה כבר הגענו לחושם משפט. בא מישהו אומר לו, תן לי את התלית השאולה שאני אשתמש בה גם כן. יפה, אז זה כל הנושא הזה שלמדנו עכשיו. נתתי רשות לבן אדם הזה. מה אתה הולך ונותן את זה למישהו אחר? אם אתה הולך לפי החזקה שניחא ללאיניש, אז כן, אז בזמן השולחן ערוך, בזמן הגמרא, יכול להיות שהייתי יכול להעביר את זה הלאה על סמך החזקה הזאת. אבל היום שאנשים מקפידים, תגיד תודה שהוא נתן לך רשות להשתמש. אתה הולך, רוצה להעביר את זה הלאה, זה מסתבר שלא. טוב. נו, יש לך אפשרות לקנות תלית משומשת?
האם תמצא חנות לתשמישי מצווה תליתות משומשות במצב טוב, זה אותו מצב, כן, תקנה לו. אז מה אתה רוצה לבקש ממנו את ההפרש שבמחיר? מי? לא, מה לא ימצא? אתה צודק, אז, לכן אל תיקח, זהו, אל תסתבך, תעשה טובה, זהו. הלאה. נו. לא, עד מחר בבוקר אתה חייב לקנות לו את זה. בתפילת שחרית הוא צריך להתעטף בציצית. ואם לא נתת לו את זה בבוקר לפני תפילת שחרית, נתת לו את זה אחרי שחרית, גזל. זהו. כי כך כותב המשנה ברורה, אומר אתה צריך להחזיר את זה בזמן, זה תנאי בסיסי, להחזיר בזמן בתלית שאולה, אומר המשנה ברורה פירושו לפני תפילת שחרית. החזרת את זה אחרי שחרית, זה גזל, כי אנשים מקפידים. כן, והוא ירצה גם פעם הבאה שתיקח לו את התלית ותשתמש בזה בלי רשות, כי אתה בן אדם טוב, שבזכותך יש לו תלית חדשה. טוב, הלאה, בוא עכשיו נעבור הלכה אחרת, אנחנו סיימנו, זהו, גמרנו, תלית תפילין, נמאס לשמוע. יש עכשיו ספרים, זה גם הלכה, שזה אותו נושא לגבי ספרים, וזה גם הלכה למעשה מצוי הרבה פעמים. אתה מגיע לבית הכנסת, לוקח סידור מהארון, אתה פותח, כתוב לך פרטי שם של בן אדם. אז אם כתוב לך אסור להשתמש ללא רשות, אז כמובן אתה סוגר את הסידור, מחזיר למקום, אסור לך להשתמש, אין מה לדון. ואם כתוב מותר להשתמש בשמחה רבה, אז כמובן תשתמש לבריאות. השאלה, כתוב שם, לא כתוב, סתם כתוב, לא כתוב אסור, לא מותר, שם. מה הדין? מותר להשתמש או אסור להשתמש? אני יודע שהוא שכח, מי אמר שהוא שכח? יכול להיות שהוא הניח את זה, יכול להיות שהוא תרם את זה, בסדר? והוא לא הודיע לגבי, יכול להיות אלף דברים. יפה, מה עושים עכשיו בפועל? עכשיו השאלה זה לא רק לגבי סידורים, השאלה הזאת היא גם לגבי ספרים, בסדר? אתה רוצה ללמוד בספר, אתה פותח, כתוב פרטי. מותר ללמוד או אסור ללמוד? אז בואו קודם כל נתחיל מספרים, אחר כך נעבור לסידורים. הדין הזה בבית יוסף, כותב בשם הנימוקי יוסף, שיש הבדל בין תלית לבין ספרים. תלית, אומר הנימוקי יוסף, מותר לך לקחת בלי לשאול את החבר שלך, כי ניחא ללאיניש דלהבין מצווה בממונה. אבל בספר אסור, למה? אומר הרב, ספר, יש חשש שמא יקרא. תלית, בדרך כלל בשימוש נורמלי לא נקראת, אז אדם לא מקפיד. אבל בספר, אני חושש שמא יקרא תוך כדי לימודו, ולכן אסור בשום פנים ואופן להשתמש בספר, אם לא שאלת רשות. שנייה, רק התחלנו את ההלכה, רגע. זה הדברים של הנימוקי יוסף, מרן נביא אותו בבית יוסף, וכך פוסק הרמ"א להלכה. בסדר? יפה. עכשיו, בוא נתקדם קדימה. יש לנו, מגן אברהם, הוא כותב, כשאני אוסר להשתמש בספר, אפילו אם אני משתמש בזה באקראי באלמה, זאת אומרת לפני תפילת מנחה הגעתי מוקדם, אני רוצה ככה 5 דקות לעיין, לקרוא ככה כמה הלכות, אומר מגן אברהם גם זה אסור, למה? אתה תתחיל לעיין כמה דקות, אחר כך תראה הלכות מעניינות, אחרי התפילה אתה תשב, תלמד שעה, שעתיים, שלוש, תקרא לו את הספר. לכן אומר הרב, כיוון שלימוד זה דבר שמושך, אסור לעיין בספר אפילו באקראי באלמה, וזה מה שפוסקים משנה ברורה כף החיים ושאר אחרוני דורנו. בסדר? זה ההלכה של הרמ"א, מרן והאחרונים. עכשיו בואו נבוא הלכה למעשה. סידורים. אני בכוונה עובר אתכם לסידורים. פתחתי את הסידור, כתוב פרטי. להשתמש או לא להשתמש. הלכה למעשה מותר להשתמש לכתחילה. אין שום בעיה עם סידורים. למרות שיש בזה מחלוקת בפוסקים, להלכה ולמעשה בסידור פרטי מותר להשתמש, ואני אסביר את ההלכה. יש פרי מגדים שאוסר, גם משנה ברורה, אומר סידורים פרטיים אסור להשתמש. אם ספר, משנה ברורה, גמרה של חבר שלי אסור להשתמש בלי רשות, גם סידור, זאת אותו דבר בדיוק שאסור. יפה. אבל יש הרבה פוסקים שהתירו את זה. יש בספר, והם הביאו 3 טעמים חזקים למה להתיר את זה בזמננו.
דבר ראשון, יש ספר מקור חיים. ספר מקור חיים של בעל החבות יאיר, אמרנו מקודם, הוא היה לפני 300 שנה, גדול פוסקי אשכנזים, וזה ספר שלא נתפס, הוא נתפס רק לפני כמה עשרות שנים. והרבה אחרונים לא ראו את הדברים שלו. ואם היו רואים את הדברים שלו, היו מתחשבים בו הרבה. לכן אנחנו סומכים על הדברים שלו, יש לזה כובד משקל. הוא כותב שיש הבדל בין סידור לספר. ספר, אתה לומד בו. ברגע שאתה לומד בו כמה שעות, יש חשש קרוב שיקרה. אבל סידור, אתה... כמה זמן לוקח תפילה? בוא נגיד, תפילה אחרי ארוכה, תפילת שחרית. שעה, אין חשש שמה יקרה בשעה אחת. דבר שני, ספר שאתה לומד בו, אתה לומד בו בעיון, אז אם פרט, אם אתה לומד חברותה, יש פה ריתך דורייטה, אז יש חשש שמה יקרה. אבל סידור, אתה לא לומד בו בעיון, אין חשש שמה יקרה, ולכן הדבר הזה מותר. אז זה סיבה ראשונה. סיבה שנייה, יש חסד לאלפים וערוך השולחן. שניהם כותבים שהמציאות היא שאנשים בסידורים לא מקפידים שישתמשו בסידורים שלהם. רוב העולם לא מקפידים. בסדר? וכך גם דעת הגרא בחושן משפט. וסיבה שלישית, עכשיו שימו לב, סיבה שלישית שזה הסיבה העיקרית, למה אנחנו מתירים את זה? יש בספר ליקוטי מריח, הוא היה בערך לפני 100 שנה, והוא כותב, כל הקפדה של הרמה והבית יוסף דיברו בזמנם שהדפוס לא היה מצוי. פעם ספר היה דבר מאוד יקר. הדפוס, מרן השולחן ערוך שחיבר את הבית יוסף, בצפת לא היה דפוס. בשביל להדפיס את הספר שלו, הוא שלח את זה לדפוס בחוץ לארץ. אחידה, איפה הדפיס את כל הספרים שלו? ליבורנו, רק שם היה דפוס. הספרי ספרים שהודפסו, זה היה מצרך יקר מאוד. אז אנשים היו מקפידים על זה, אחר כך תקרא לי את זה, מאיפה תביא חדש? אבל היום בזמננו שהדפוס מצוי, בפרט סידורים שהם עולים בזול, דעתם של האנשים תשתמש, מקסימום יקרה, תקנה חדש, לא קרה כלום. ולכן, למעשה, אפשר לסמוך על זה בלכתחילה, לגבי סידורים שאפשר להשתמך, כך גם דעת הרב אוזנר, ספר הפסקי מגינים, פסקי תשובות, הרב מזוז דעתו כך, ולכן הלכה למעשה אמרנו, בסידורים אפשר להקל בזה בשופי, תפלל שחרית, תפלל מנחה ערבית, אין שום בעיה בדבר הזה. יש עוד דבר, לא, לא, אם הוא כתב אסור, זה אסור, אני אמרתי מההתחלה, אם כתב מותר, זה מותר, ואם הוא כתב אסור, זה אסור, אני דיברתי בסתם, כתוב פרטי, שייך לראובן בן יעקב, זהו, זה, תפתח, תתפלל, מקובל ברצון. טוב, עכשיו יש עוד דבר מעניין של פסק של הרב ארבך. הוא, שאלו אותו הלכה למעשה, אתה הולך לכותל המערבי, זה קורה הרבה. אתה הולך לכותל המערבי, אז אתה, גם כן יש לך סידור כזה, כתוב על זה פרטי, שייך לפלוני אלמוני. שם הרב ארבך גם כפסק שמותר להתפלל בזה. למה? אומר, מסתם בכותל המערבי, כוונתו הייתה לתרום את זה לכותל. בסדר? או שהוא תרם את זה בלכתחילה, או שהוא שכח את זה שם, אבל מסתם עכשיו הוא התייאש מזה, שם יש סידורים לאלפים ולרבבות, איך תחפש את זה? מסתם שהוא התייאש בדעתו לתרום את זה לכותל. לכן אומר הרב, אתה יכול להתפלל בזה בלכתחילה, ללא שום פיקפוק. יש עוד פסק מעניין של החזון איש. הוא שאלו אותו על כיסא פרטי שנמצא בבית הכנסת. יכול להיות שהסיפור הזה היה בבית הכנסת של החזון איש בימים נוראים. אז היה, כולם רצו להתפלל איתו. אז אנשים היו מביאים כיסאות פרטיות מהבית והיו משאירים את זה, לוקחים את זה אחרי כמה ימים. שאלו את החזון איש, מותר לשבת על הכיסאות הללו? אמר להם הרב מותר, למה מסתם האנשים דעתם שיוכלו לשבת על הכיסא עד שהם ייקחו את זה? שישיבה על כיסא דומה ללבישת ציצית, שזה, אתה לא שובר את זה, כן? לא מדובר פה על אנשים ששוקלים 200 קילו שהכיסא יישבר. אז לכן, מסתם הדעתם של האנשים, נוחה שיהיה אפשר להשתמש, לכן הרב יתיר להם את זה בשופי, אז כך גם אפשר לנהוג למעשה. טוב, עכשיו נסיים בספרים פרטיים. אני דיברתי סידורים שמותר. עכשיו ספר, שימו לב טוב, זה קצת שונה. שם זה קצת יותר חמור. אמרתי, אם זה משנה ברורה, אם זה גמרא, אתה פותח כתוב פרטי. להשתמש או לא להשתמש? הלכה למעשה מותר להשתמש. למה? יש לנו את החזקה, אני חללין, יש ללווים נצווה ממונה. ואמרנו, היום בזמננו ספרי הדפוס מצויים לרוב, מקסימום תקרא לו את זה, תקנה לו חדש, אין בעיה. אלא מה? אם אתה עכשיו יושב ולומד בספר הזה כמה שעות, זה לא.
אתה רוצה להשתמש בספר של חבר שלך? אין לי בעיה. תשתמש עם זה באקראי באלמה. אמרתי 5 דקות לקרוא כמה הלכות, אין שום בעיה, לבריאות. אבל לשבת וללמוד בזה, היום דעתם של האנשים, אנשים מקפידים בזה, אנשים היום מפחדים שלא תשפוך לו על זה תה, קפה, שלא תלכלך לו את זה. בועה לו, אלא אם כן, אתה מכיר את הבן אדם. בעבר ביקשת ממנו רשות להשתמש בספר שלו והוא נתן לך רשות. אתה יודע, זה בן אדם טוב, הוא חבר שלי טוב, אם הוא היה פה ודאי שהיה מסכים, אז כאן אפילו להשתמש בזה בקבע, ההלכה שמותר לכתחילה, ברוך ה' לעולם, אמן ואמן, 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 אמן